בוס, אתה צריך קצת... יא, אבל היד שלך תהיה בתמונה עליי. הנה. יפה. מה, אבל לא היה פלש, בוא. אבל תשתו, מה אתה הולך? אף פנס. איפה היין? איפה מחזיק יין? הנה. מה, מזגתם הכל? כן. מה זה הסיר? איזה סיר? זה עוז, שם המקופה. תוך הסיר יש עוז במרינדה. מה? עוז, אני יודע, נו מה. עוז, מה יש לך להגיד? תגובה כפה, מה? יצאת טוב? בועז. כך. זרי, תזבי, יש לך כפה עוז. אתה לא זז. תראה, תאי דיבת הערים. בנות לא שמות כפה. נכון. בנות לא שמות כפה. יאללה, כל הגברים, הלו. נשים צלחת של צביע. קחו לו. קומו. גברים. תראה איזה כיפה הם הרגינו אותו. לא, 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 מה בכלל? ברור, ברור. גברים, מה פתאום? צביע, מתאים לי קרה? מתאים לי קרה? יאללה, איזה פוני חדש. קפל את זה לשתיים. קומו, קומו, צביע. נשים לא קומות, מה יש לך? לא, נשים לא קומות. נשים לא קומות. אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, שבת קודשו ואהבה ורצון נחלנו, זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקרה קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת אבותינו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך, ואהבה ורצון נחלנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. שבת שלום. שבת שלום. חיים חבר'ה. לא, יש עוד שתי ברכות. פרי העץ. אתה מוציא לחם מהארץ. אתה לא עושה? ברור שכן.